הנה התמונה הבאה. רחל באה אל אביה ואמרה לו, אבא, מצאתי. מה מצאת ביתי? שאל אביה. מצאתי את החתן שאני מחפשת, ענתה רחל. מי הוא החתן המאושר? שאל כלבה שבוע. עקיבא הרועה, ענתה רחל בשמחה לאביה. עקיבא הרועה, נבהל אביה, הרי הוא בור ועם הארץ. אינו יודע קרוא וכתוב, ומפשוטי האנשים הוא. כיצד מעלת על דעתך להתחתן עם אדם כזה? הוא האיש המתאים לי ביותר, ורק איתו ארצה להתחתן, ענתה רחל. אם כך, עוד היום אגרשנו מביתי, ולך רחל אחפש חתן למדן ועשיר בישיבת יבנה. חתן אשר יתאים לכבודך ולכבוד משפחתנו, אמר אביה. אבא, עקיבא ואני כבר החלטנו להתחתן, ואיני רוצה שתחפש עבורי חתן אחר, אמרה רחל. לא אוכל לשאת את הבושה הזאת. אדור נדר שלא תקבלי דבר מכל נכסיי, ולא תראי אפילו שקל אחד מרכושי. איי. יצאה רחל מבית אביה בחוסר קול, והתחתנה עם עקיבא. בעוני רב חיו, אך היו מאושרים מאוד. הם גרו במחסן של תבן, וישנו על גבי קש, כי אפילו מזרנים לא היו להם. עקיבא יצא מדי יום לחטוב עצים, ומכר אותם לכל השכנים, ומזה הם התפרנסו בדוחק. אתם רואים איך הוא חותך עצים? רחל רצתה מאוד שעקיבא בעלה ידע ללמוד. יום אחד פגש אותה רבי נחום איש גמזו, וראה שהיא מודאגת. אמר לה, בזכות מסירותך לתורה, תזכי לשנות אורה, ועקיבא בעלך יעלה מעלה במעלות התורה, ויהיה לגדול בישראל. מים שחקו אבל. רוצים לראות את התמונה? הנה רבי עקיבא, הוא מסתכל על האבן. יום אחד הגיע עקיבא לבאר מים, לפתע קלטה אוזנו כל טפטוף מים. הוא התבונן מסביב וגילה מקום שבו טפטפו מים על סלע שמתחתיו, וחרצו בו חריץ עמוק. חשב עקיבא לעצמו, כשם שהמים הרכים הצליחו לשחוק את האבן הקשה, כך אם אתמיד בלימוד התורה למרות גילי המבוגר, בוודאי יצליחו דברי התורה לחדור לתוכי. הלך רבי עקיבא לחדר, אתם רואים, הוא יושב בחדר עם כל הילדים הקטנים, כמוכם בדיוק. הלך עקיבא לחדר ללמוד תורה עם הילדים הקטנים, למד את צורת האותיות ולמד להתפלל. הוא התקדם בלימוד החומש במהירות ולא ויתר אף על שעת לימוד אחת. שעות רבות ישב ולמד עד שרבי נחום אמר עליו שהוא מטובי תלמידיו. בואו נראה מה עכשיו. חשבו עקיבא ורחל והחליטו שלצורך התקדמותו בלימוד כדאי מאוד שילך ללמוד תורה אצל חכמים שישבו בישיבת יבנה. לפני שהלך ללמוד, הבטיח עקיבא לרחל כי כשיבוא יום והם יתעשרו, הוא יקנה לה מתנה. תכשיט יקר מזהב שחרוטה עליו צורת ירושלים, והוא נקרא ירושלים של זהב. כפיצוי על כך שהיא מוכנה לסבול למען התורה ולחיות חיי עוני ומחסור. יצא עקיבא ליבנה והלך ללמוד תורה. גם כאן בישיבה הוא התמיד בלימודו ולמד יומם ולילה, עד שהיה גדול בתורה וגם היו לו תלמידים רבים. 12 שנה חלפו מאז שיצא רבי עקיבא מביתו, והוא החליט שהגיע הזמן לחזור. כשקרב אל הבית, שמע שכן רע מצער את אשתו ואומר לה, עקיבא בוודאי שכח אותך. כבר חלפו 12 שנה מאז שהלך ללמוד. אינני מצטערת, אמרה רחל. הלוואי ילמד 12 שנה נוספות. שמע רבי עקיבא את דברי רחל אשתו,
וחזר ליבנה ללמוד תורה. 12 שנה נוספות לימד את תלמידיו עד שהיו לו 24,000 תלמידים, ועם כולם הוא התנהג בצניעות ובענווה. כשהסתיימו 12 שנה אחרות, יצא שוב רבי עקיבא לדרכו, כשתלמידיו מלווים אותו בדרכו. כשהתקרבו אל הבית, רצה רחל לקראתו ונפלה לפניו בוכה מאושר. היה זה היום המאושר בחייה. אכן בעלה הפך להיות גדול בישראל, כפי שהבטיח לה רבי נחום גמזו. היא ניסתה להתקרב ולברך אותו לשלום, אבל תלמידיו הרבים עצרו בעדה, הם לא ידעו מי היא. פנה אליהם רבי עקיבא ואמר, הניחו לה, שלי ושלכם שלה הוא. כל הלימוד שזכינו ללמוד ביחד, הרי הוא בזכותה של אשתי רחל הצדקנית. שמע כלבה שבוע כי הגיע אל הכפר הסמוך צדיק גדול. הלך אליו גם הוא להתיר את נדרו. הוא התגעגע מאוד אל רחל ביתו ואל נכדיו שרצה להיפגש עמם. רבי עקיבא שמע את דברי כלבה שבוע ושאל אותו, אם היית יודע שעקיבא חתנך ידע ללמוד תורה, האם גם אז היית נודר את נדרך? לא, זעק כלבה שבוע, אם רק היה יודע להתפלל, לא הייתי נודר את הנדר. אם כך, נדרך מבוטל. אתה יכול לפגוש את בתך רחל, ואני אלווה אותך, כי אני הוא עקיבא בעלה. שמח כלבה שבוע בחתנו הנכבד, חיבק אותו ובכה מהתרגשות, וגם הון רב נתן לו מרכושו. הון זה הרבה כסף. אז קיים רבי עקיבא את הבטחתו לרחל, וקנה לה את התכשיט ירושלים של זהב. שבת שלום ילדים מתוקים, אנחנו מאוד מתגעגעים אליכם ולתינוקת המתוקה.